מקור חיים פי צדיק ופי רשעים יחסי חמאס. משלי פרק י' פסוק י' א'. פסוק הזה מדבר כשאנחנו רוצים לטפל בבעיה של משהו שהוא לא טוב שנעשה. אנחנו יודעים שהילד עשה משהו לא טוב, והפסוק הקודם שללנו שתי דרכים. או למצוא הסבר למה המעשה הוא כן טוב, או למצוא טיוח למה זה לא כזה נורא. זה שתי אפשרויות ששללנו אותם. שלמה המלך אומר בצורה ברורה, קורץ עין, אם אתה הולך עם ההבנה של המעבר למה זה כן מעשה טוב, זה בעיה, כי זה ייתן הצוות, זה יגרור עוד מעשים כאלו, והביל שפתיים מלוות, אם אתה הולך עם צורה שאתה מטייח, אתה מסביר למה המעשה הוא לא כל כך נורא, אז זה ייצור יגיעה, כי אתה תתמודד כל החיים שלך עם תירוצים כאלה, למה זה לא כזה נורא. מה כן עושים? אומר שלמה המלך, מקור חיים פי צדיק ופי רשעים יחסי חמאס. אומר רש"י, מקור חיים פי צדיק ופי רשעים יחסי חמאס, פיהם יחסי חמאס שבליבם, שמחליקים את צוותיהם ושנאה תמונה בליבם, ואין פתרון מקרא זה דומה לפתרון העליון והעניין יורה עליהם. רש"י אומר פה שתי דברים. הוא אומר, קודם כל הרשעים, הפה שלהם מכסה חמאס ולשון מחפה. מכסה, כאילו אני מכסה על בור, אני מכסה על משהו. והם באמת בתוכם, הם, העניין בפנים בוער אצלהם. כלומר, כשהם רואים משהו רע והם מתייחים עליו, זה בגלל שהם אוהבים את הדבר הרע הזה. ופי צדיק, מקור חיים פי צדיק, הצדיק הפוך. אבל לא כל כך ברור מה הצדיק עושה. דבר נוסף שרש"י אומר, הוא מדבר על הפסוק ברכות לראש צדיק ופי רשעים יחסי חמאס, ושם רש"י הסביר שהחמאס יחסה על פיהם ויהרגם. והוקשה לרש"י למה פה מסבירים פי רשעים יחסי חמאס, הכוונה יחסה על פיהם ויהרוג אותם, ואצלנו רש"י הסביר פי רשעים יחסי חמאס שהם מחפים על הדבר הרע. אומר רש"י, העניין יורה עליהם. זאת אומרת, שם אנחנו מדברים על התגובה של החמאס כלפי מי שעושה אותו, ופה אנחנו מדברים ביחס של האדם על המעשה שלו. וזה פי רשעים יחסי חמאס. מה זאת אומרת? כשאנחנו מתמודדים עם בעיה של בן אדם, שהוא עושה משהו לא בסדר. הדוגמה ששלמה המלך הביא, אותו אחד שנרדם בקציר. אנחנו צריכים לדעת, שמטפלים בבעיה זה לא כל כך משנה לנו הבעיה עצמה. כלומר, התבועה, לא התבועה, המעשה שלו עשה, שבר משהו, הרס משהו, התחצף, עשה מעשה נורא. הסיפור עצמו הוא חמור. יכול להיות שהוא חמור. אבל לא זה הנושא שלנו. אנחנו כהורים, או שאנחנו באים לחנך את עצמנו גם, אנחנו צריכים קודם כל להתעסק עם השאלה, מה ממשיכים הלאה. איך ממשיכים הלאה ומה הקשר של הבן אדם למעשה. ואז אומר שלמה המלך, מקור חיים פי צדיק. אתה צריך שהתשובה שתצא מהסיפור זה מקור לחיים. כלומר, איך אני יכול מהבעיה שיצאה להשתמש בה כמינוף שיצא מזה משהו טוב בהמשך. כלומר, מקור זה בסיס שממנו יוצא הלאה. דוגמה לבלון חמצן, שאנחנו רוצים לתת למישהו חמצן, אנחנו משתמש מהבלון שהוא המקור, הוא ייתן חיים לאותו בן אדם. כשמתקלים בבעיה, אנחנו צריכים קודם כל להבין. יש את הבעיה, זה בעיה אחת, אבל קודם כל אנחנו צריכים לחשוב איך אנחנו הופכים את הבעיה, שהיא בעצמה תהיה למידה, ללמוד מהסיפור הזה, שהילד ילמד מאותו טעות, מאותה טעות שהוא עשה, להפוך להיות מוצלח וממנו יקיש, לכל המקרים הבאים. למה זה פי צדיק? למה זה לא מקור חיים צדיק? הפי הוא מסמל על הפנימיות, כלומר, מעבר בין הפנים לחוץ, זה הפה של האדם, זה כמו הפה המערה, פה החבית וכו'. אתה צריך שהמקור חיים זה יהיה פי צדיק, כלומר, אנחנו מצליח להוציא את הילד שהוא יהיה צדיק,
ומהפנימיות שלו, מתוך הפנימיות להוציא את זה החוצה. לא שיהיה מעטפת של פרצוף של צדיק, שהוא ראה צדיק, שיגידו לו תהיה כמו זה, זה לא הנושא. צריכים שהוא מתוך הסיפור הזה ילמד איך אנחנו מעוררים בתוכו את הצדיק. ומהצדיק הזה, איך זה ייתן מקור חיים מעלה. כי אם נלך על משהו אחר ואנחנו נגיד לו בוא אנחנו נכסה על זה, נחפה על הטעות שהוא עשה, זה ייצור אצלו להיות חס וחלילה רשע. כי אם אתה מכסה על דבר ומחפה עליו, אז הופך להיות איזשהו טיוח. הטיוח הזה גורם לו להתפרץ. אז החוכמה היא קודם כל לגעת בשורש העניין. לא לטפל בסיפור שהיה, אלא בשורש הפנימי של האדם. איך עושים את זה? אז זה הגיעו שתי הפסוקים הבאים. בפסוק הבא אנחנו נדבר על שנאת טרור מדיניים ועל כל פשעים תכסה אהבה, על הכוח של אהבה ושנאה. ולא הכוונה רק אהבה ושנאה לילד, שזה דבר פשוט, שצריכים לאהוב את הילדים ולאהוב את התלמידים, וגם לאהוב את עצמנו בדברים הטובים שלנו. אבל אנחנו מדברים על הכוח של אהבה בחינוך ועל כוח של שנאה בחינוך. ואחרי שמשתמשים באהבה ובשנאה כדי להבין את השורש שגרם לאותו מעשה, מגיע הפסוק הבא שאומר לנו, מספתי נבון תמצא חוכמה. זאת אומרת, יש פה שתי שלבים. קודם כל, השלב הראשון זה האבחון, צורת הגישה בין מקור חיים, זאת אומרת, בעיה היא סיבה לעשות מן המקור חיים. דבר שני, אנחנו צריכים לדעת איך אנחנו גורמים לבן אדם להתייחס נכון למעשה, לא רק לתוצאה, אלא לשורש שלו. ואחר כך גם איך אנחנו נצליח ללמוד ולהסביר לילד שהוא ידע ממנו מכאן ולהבא. אז זה יעשה בשתי שלבים. פסוק אחד, שנאת תעורר מדנים, ובעזרת השם, הפסוק אחר כך זה מספתי נבון תמצא חוכמה.